מה אתה רוצה? עוד וויסקי. אתה תהיה שיקור. הוא שיקור כל לילה. תודה. למה הוא רוצה להרוג את עצמו בשבוע שעבר? הוא היה מיואש. ממה? מכלום. לא הייתי רוצה להיות כל כך זקן. בן אדם זקן זה דבר מגיל. לא תמיד. הזקן הזה נקי. הוא שותה בלי להשפוך. אפילו עכשיו, שהוא שיקור. הלוואי שילך הביתה. וויסקי, בבקשה. אה, נגמר, נדה. בבקשה. לא, שלום. למה לא נתת לו להישאר? אני רוצה להגיע הביתה. אה, מה זה עוד שעה? בשבילי, זה יותר מבשבילו. שעה זו שעה. וחוץ מזה, אתה לא מפחד לחזור הביתה מוקדם מדי? לא, יש לי ביטחון. יש לך הכל, נאורים, אישה, עבודה. ומה חסר לך? הכל, חוץ מעבודה. שטויות, יש לך בדיוק מה שיש לי. ביטחון אף פעם לא היה לי. ואני כבר לא צעיר. טוב, מספיק עם השטויות, תנעל פה, ביי. זאת לא שאלה של נאורים וביטחון עצמי. מעניין למה הוא ניסה להרוג את עצמו. זה לא היה פחד. גם לא התקף חרדה. זה היה כלום. ובן אדם הוא גם כן כלום. וזה כל מה שזה. ומה שצריך זה רק אור. ומידה מסוימת של ניקיון וסדר. יש אנשים שחיים ולא מרגישים את זה אף פעם. אבל הוא? הוא ידע שהכל נדה. ועוד נדה ועוד נדה. בראשית ברא הנדה את השמיים ואת הארץ, וארץ את הנדה, וחושך על פני הנדה. ורוח הנדה מרחפת על פני הנדה. ויאמר נדה, יהי נדה, ויהי נדה. ועוד נדה. ברוך אתה הנדה שברא את הנדה, יהי שמך נדה.